שלום לכם. כאשר צבי העם היהודי קיבל על עצמו את כל המכלול של שינוי המקום הזה, והוא לקח את כל אותם נתונים של שינוי שמסרנו גם בבגדים וגם במזון, אחת הבעיות שעמדו בפני המישורים הייתה בזה שלמעשה החוכמה הגדולה הזאת היא אמנם דבר שמשנה, אך כדי לשנות את המדור הזה בצורה הבסיסית שלו, צריך להתעסק גם בחינוך. מאחר והחינוך שנמצא במקום הזה הוא חינוך על מסגרות של אותם אלו שנמצאים כאן בשיטת המים והאדמה. כלומר, לא ברעיונות החופשיים והשונים של היכולות שבאות עם האש והאוויר. כאשר הציעו לעם היהודי לעסוק כבסיס מרכזי בתוך המדור הזה, כיוצר מערכות חינוך, הוא לא לקח את זה על עצמו בעצמו. מאחר והוא לקח בחשבון שמערכות חינוך שהוא יוכל לפתח בקרב העם היהודי לא יתאימו לשאר הצבירים. זה לא כאשר יוצרים בגד שכולם יכולים להשתמש בו או אוכל שכולם יכולים להשתמש בו. מאחר והליבות שיורדות למקום הזה ושייכות לצבירים אחרים, הן שייכות לא על בסיס של נבחרות כשם שהעם היהודי נמצא, אלא על בסיס שיש להם תסריטים שמתחילים להיות פעילים במערכת אש ואוויר במקום מים ואדמה, ולמעשה כל אחד מהמישורים שיורדים אליהם, אותם ילדים חדשים, יש להם מגמות שונות ויש להם נושאים שונים, ולמעשה לא ניתן לקחת דרך צביר העם היהודי שהוא חופשי לחלוטין ואין לו שום מסגרת מחייבת מבחינת הסרטים פעילים, והוא שיפתח את נושא החינוך. ולכן צביר העם היהודי היה מוכן להעניק חלק מההבנות, אך כאשר יוצרים את המערכת הוא שילב את זה עם שאר הצבירים. מכאן יש להבין שצביר העם היהודי לא לקח רק דברים שאתם קוראים להם סוליסטיים, אלא גם לקח דברים שהוא חייב לשתף את עצמו עם שאר העולם. כאשר נבחנה הדרך לגבי מערכות של חינוך בעולם שלכם, הדבר הראשון שהיו צריכים לקחת בחשבון זה שכל אחד מאלו שיורדים, הילדים החדשים, מצבירים שונים ברמת אש ואוויר, הדרישות לגבי המישורים מבחינת החינוך שלהם, לשנות את הדרך התנהלות שלהם, היא שונה לחלוטין. כלומר, יש להבין שמערכת החינוך עובדת כמניפה אחת גדולה, שלמעשה צביר העם היהודי הוא רק חלק ממנה, והוא נותן רעיונות, אך לא הוא זה שמוכר את הרעיונות האלו. כאשר מדובר על שינוי כללי של המערכת המחנכת, יש להבין שלמעשה כל אחד מהילדים שיורדים בתקופה הנוכחית, ואנו לא מדברים על צביר העם היהודי אלא על כלל האנושות, הוא יורד עם צורה לחלוטין שונה שאין בה גישה קלה למערכות מסגרתיות. מאחר ויסודות האש והאוויר הם עצמאיים והם הרבה יותר הרמוניים רק מבחינת הבנה ולא מבחינת חיבורים פיזיים, וזה אומר שמערכת החינוך חייבת להיות גמישה. כלומר, יש מכאן לראות שחינוך העתיד מתחיל להיות בצורה כזאת שעצם הבסיס של כיתה, וניקח כדוגמה, כל אחד יקבל בצורה אחרת את אותם נושאים שהכיתה עובדת בהם. בתקופה הנוכחית יש לכם נושא, וכולם לומדים באותה מסגרת את אותו נושא, וכל אחד מנסה להשוות יותר את עצמו עם הדרישות של המערכת כדי שהוא יצליח. המערכת החינוכית שעוסקת בילדי העידן החדש, או לחילופין יותר נעסוק זאת בשינוי של המדור הזה, היא מערכת מבוססת על הפרט ולא על הכלל. כלומר, הדרך החינוכית חייבת להיות
בצורה כזאת שאותו נושא כאשר הוא יוסבר במסגרת כיתה שלמה, מתנד ההסברים יהיה שונה לכל אחד. כאשר אנו מדברים על מניפה שיוצרת מתנד משתנה לגבי נושא, אתם יכולים להבין שהנושאים בשלבים הבאים במערכות החינוך הם יהיו מניפות שהם יהיו כאלו שהבסיס יהיה הנושא, הם ידגמו את המצג התלמידי שנמצא באותה כיתה, בונה את המערכת שצריכה להעביר את הנושא, כאשר היא בנויה על המצג התלמידי הזה, וכל אחד מקבל את זה בדרכו. כאשר הדבר הזה יתבצע, אתם תדלגו על אותן תופעות של חוסר קשב וחוסר רצון להתחבר ללימודים שקיים בתקופה הזאת אצלכם, אצל ילדי האש והאוויר. מאחר ולבצע מערכת חינוך שתהיה גמישה ותתאים את עצמה כל הזמן בהתאם למתנדים של התלמידים שיושבים באותה כיתה, כל המערכת הלימודית תהיה כזאת שנתונים של התסריטים של כל הילדים יהיו נמצאים בתוך המערך הזה. כדוגמה מעט של תודעת העל אך ברמה הפיזית, מאחר ותודעת העל עוסקת עם נתוני התסריט הגבוהים ולא נתוני התסריט בעולם הסיבות הנמוך שהם הנמוכים יותר, והדבר הזה יביא לכך שבהתאם לנושא המחשב יוכל לפלוט את נתוני הבסיס שיבנו את כל אותה מניפה שתדגום את אלו שנמצאים במקום הזה. מערכת החינוך העתידית תהיה כזאת שלמעשה מההתחלה עד הסיום תתאים את עצמה לאורך כל הדרך לתדר של הלומד ולתדר המתפתח והמשתנה שלו. הדבר הזה אומר שלמעשה כל מערכת החינוך העתידית היא לא תהיה בידי בני אנוש, אלא תהיה נשלטת על ידי מערכות נתונים שהם יספקו את הדרך כיצד ללמד. תודה לכם.